שלום וברכה. בהתאם למדיניות הכללית במשק שעליה הוחלט ופורסם הערב, אנחנו עובדים במשרד התחבורה להתאים את שירותי התחבורה הציבורית כך שיתמכו במדיניות האמורה. אנחנו כבר לפני כמה ימים ביקשנו להמעיט בשימוש בתחבורה ציבורית מאחר והוא עלול לחשוף אותנו לחשש הידבקות. ביקשנו להשתמש בתחבורה ציבורית אך ורק לנסיעות חיוניות. זה אומר שתחבורה ציבורית תשמש בעיקר למרכזי תעסוקה עיקריים ולמרכזי קניית מזון או שירותים חיוניים אחרים, כדוגמת מרכזים רפואיים וסופר פארם. אנחנו מבטלים קווי לילה, מבטלים קווי שירות למרכזי בילוי ופנאי, מבטלים קווי תלמידים וסטודנטים, נבטל תחנות עצירה במקומות האלה, מכיוון שאנחנו לא רוצים שתשתמשו בתחבורה הציבורית שלא לצרכים שהוגדרו. אנחנו נעדכן כל הזמן את המפות, גם של הקווים וגם של התדירויות, בהתאם לביקושים ולצורך של המשק, ואני מדגיש, בהתאם למדיניות החדשה. תעקבו באתר של משרד התחבורה והרשות הארצית לתחבורה ציבורית, אפשר גם בטלפון בכוכבית 8787, תראו כל הזמן את העדכונים. אנחנו נאזן בין הצורך לתת את השירות החיוני הזה לבין הרצון לא לייצר צפיפויות ולא לעודד את האזרחים לעשות שימוש לא נכון בתחבורה הציבורית. סעו ברכב הפרטי, סעו בתחבורה ציבורית רק לנסיעות מוצדקות וחיוניות, ותעקבו אחרי הפרסומים.